שלום, שוב ציפי מבית המשקאות של נפתלי, והפעם אני רוצה לדבר קצת על יינות סוביניון בלאן. מי שמכיר אותי יודע שאני חובבת גדולה של יינות סוביניון בלאן. לא שאני לא אוהבת יינות אחרים, אבל סוביניון בלאן זה בשנה האחרונה הפך להיות ממש היין האהוב עליי. ואני רוצה לדבר על 4 יינות שאני מאוד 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 אוהבת. לא שאין עוד יינות סוביניון בלאן שאני לא שותה, אבל את אלה אני ממש אוהבת. האמת שאחד מהם הוא לא סוביניון בלאן, אבל תכף נתזכר אותו. קודם כל, ניו זילנד. ניו זילנד היא כוכבת בכל מה שקשור בסוביניון בלאן ופינו נואר. הם עושים את הסוביניון בלאן בין הטובים בעולם, אם לא הטובים בעולם. אחד זה הווילה מריה פרייבט בין, שהוא סוביניון בלאן יבש עם ניחוחות של אשכוליות, פרי הדר מאוד מאוד מודגש, וסיומת פריחה. כשאומרים סיומת פריחה זה כשבא ללעוס את היין לקראת הסוף. וגם האסטרולאב, שגם מגיע מניו זילנד, מאזור מרלבורו, שניהם מגיעים מאזור מרלבורו, ומייצג את ניו זילנד על הצד החזק ביותר שלה, ודווקא יין במחיר שווה לכל נפש יחסית לסוביניון בלאן מניו זילנד, מחירו כ-70 שקלים במדף. הפרייבט בין בסביבות ה-85-90 שקלים מדף, ואני אסכים לשתות אותם בכל שעה של היום. הסוביניון בלאן השלישי שאני מאוד אוהבת וגיליתי אותו רק לאחרונה ובמקרה הוא דווקא צ'יליאני. תמיד נתפס שצ'ילה מייצרת יינות זולים בסגנון הגאטו נגרו של פעם 4 ב-100, ופתאום אני נתקלת בסוביניון בלאן בסדרת לואי פיליפה גרן רזרב שלהם. קשה לי לתאר אותו אפילו מרוב שהוא טעים, אני כל כך ממש מתרגשת. אחד הסוביניון בלאן שנהניתי מהם והכי הפתיע אותי מניו זילנד, כי בעצם אף פעם לא שתיתי סוביניון בלאן מצ'ילה. יופי של יין, גם במחיר מצוין, בסביבות ה-60 שקלים מדף, ברמה מאוד מאוד גבוהה. והיין השלישי, שהוא דווקא לא סוביניון בלאן, יקב שנקרא בושנדל, מיוצר בדרום אפריקה, והוא שנין בלאן, אבל הוא נורא מזכיר את הסוביניון בלאן עם טיפה טעמים יותר פירותיים מאשר סוביניון בלאן שהוא יותר לכיוון החמיצות והפרי הדר. כאן דווקא אפשר למצוא קצת פירותיות. עדיין היין מאוד מרענן, מאוד פריך בטעמים שלו, גם יין שאני מאוד אוהבת. בתווית האחורית דרך אגב כתוב יין לבן חצי יבש, והסיבה לזה היא בגלל הגדרות הסוכר ממדינה למדינה. מה שבדרום אפריקה נחשב יבש, אצלנו בארץ ההגדרות מייחסות לו חצי יבש. לא לצפות פה לאיזשהו יין מתקתק בגלל שכתוב חצי יבש, כי אין פה שום מתיקות ביין הזה, פשוט הגדרות. אני ממש ממליצה לכם לטעום כל אחד מהיינות האלה. לחובבי הסוביניון בלאן צפויה הפתעה נהדרת. אז להתראות בכוס הסוביניון בלאן הבא.